אני מירי יפרח, והצטרפתי לתוכנית של האחיות של הטבע, של בת אל ואוריה, לפני 3 חודשים, במטרה להרזות 10 קילו. אז כבר אני אגיד שאני הרזיתי את 10 קילו, אבל בעיקר הצטרפתי, כי הרגשתי שאני צריכה לשפר את איכות הבריאות שלי, ומה שקרה מהיום שהצטרפתי זה פשוט כמו קסם. התחלתי להרגיש הרבה יותר טוב, הבעיות נשימה שהיו לי ונעלמו, ואני ככה עוד באמצע התהליך. כל שבוע הייתי עולה על משקל ורואה איך המשקל נושר ממני בקלות ובכיף. אני אגיד שאני מטפלת NLP ו-CBT, ככה שיש לי המון כלים, אבל אני רוצה להגיד שאוריה ובת אל המקסימות כל כך תרמו לי, ונתנו לי המון כלים והמון אימנו אותי בצורה מאוד מאוד טובה, ואני יכולה להגיד עליהם, אימנו אותי בצורה מאוד מאוד טובה, ואני יכולה להגיד עליהם שהם סופר סופר מקצועיות ומדהימות ומרימות, וגרמו לי לעשות את התהליך הזה בכיף. אז אני רוצה מכאן לשלוח תודה גדולה ממש, ובהצלחה לכולם, ולי בהמשך. להתראות.